כבוד הרב, לא אחת אני נמצא במצב שאנשים מתווכחים עם פאות נוכריות, זה דבר נוגד להלכה או לא מנוגד להלכה. אני יודע מה דעתו של הרב יוסף בנושא, שמעתי גם מה דעתך. מה שמפריע לי, כיצד אתה מסביר את הסכמתו של הרבי מלובביץ' לפאות נוכריות? האם זה מה שנקרא 70 פנים לתורה, שרב אחד מסביר את זה בצורה כזו ורב שני במצב שני, לפי מי צריך לנהוג? לא אחת אומרים כל אחד יעשה לעצמו רב, מה שהרב שלך מחליט, אבל שוב פעם יש תורה אחת ויש אמת אחת. מה דעתך בנושא? ובכן, דיברתי על הנושא הזה כבר בקלטות רבות, אני אשוב בקצרה. כיסוי ראש הטוב ביותר לנשים זה מטפחת או כובע צנוע שמכסה את כל השערות. פאה זה בדיעבד שנעשה באירופה, שוב פעם מהסיבות שהייתה ירידה באירופה בגלל ההשכלה שהתחילה לפני 150 שנה, והתחילו להתחבר לגויים ולמדו ממעשיהם, וכדי למנוע אנשים מלהוריד לגמרי את כיסוי הראש, תקנו הרבנים שיצאו בפאה שמכסה את כל שערות הראש. כמובן שהפאות של פעם לא היו כמו הפאות קסטם של היום. $1,000 אחד. איזה 1,000? $4,000. מה שאתה מדבר זה מזויף. עכשיו, היו פאות שהליפה בכיור הייתה יותר חלקה. וכל אחת שהלכה עם כיסוי ראש כזה, ודאי שהיא כיסתה את הראש, ומצד שני לא משכה. זאת אומרת, את מגמת הצניעות לא הפסידו. אבל היום, שנשים כבר קונות פאות, וחצי מהשיער האמיתי שלהם פה, ויש חיבור מיוחד שלא רואים וחושבים שזה שיער שלהם לגמרי עם הקסטם, אז הן חוטאות ומחטיאות, ואסור לברך למולם ברכות גם הבעל. זאת אומרת, הן נמצאות בגילוי ראש גמור. מה שאמר הרבי מלובביץ' ומה שאמרו פוסקים אשכנזים, זה נכון לנשות אשכנז, שאכן לפי מנהג אבותם שהיה בידם בגלל שתקנו את התקנה הזאת, אז לכן הם הלכו בכיסוי ראש כזה, ואם הם הולכות בכיסוי ראש כזה, אבל כמובן קצר וצנוע, אז לגביהם זה יחשב ככיסוי ראש. לגבי הספרדים, אז כמו שציינת, הרב עובדיה יוסף אוסר לחלוטין, והוא מביא למעלה מ80 פוסקים שאסרו את זה, ביניהם גם אשכנזים. ואני רק אספר לכם סיפור מהחתם סופר, שהיה אשכנזי כידוע והיה גאון ישראל, שבעירו הייתה אישה אחת שפרצה גדר והחליטה ללכת עם פאה, ונודע לו הדבר, והוא קרא לה ואמר לה שהוא מבקש שלא תלך ולא תפרוץ גדר, והיא לא שמעה בקולו, והוא הזהיר אותה עוד פעמיים ושלוש ולא שמעה בקולו, ולאחר זמן היא נפטרה. היא נפטרה והוא ביקש שיעבירו את המיטה ליד ביתו, הוא רוצה לצאת. העבירו את המיטה ליד ביתו, הוא יצא, כל הקהל רצה לראות מה הרב יעשה, מה ינהג, מה יאמר, מה ידבר. הוא ניגש למיטה, הרים את הסדין מעל פניה, ירק, כיסה, ואמר לא לקבור אותה בקבר ישראל עם כולם. אתה שומע? למה היא פרצה גדר שגדרו חכמים, ופורץ גדר ישכנו נחש, נידוי חרם שמתה. ואם נודע לחיי העולם הבא, היא איבדה את העולם הבא שלה. הבבא סאלי, שהיה ספרדי כידוע לך, אמר דברים איומים לאלה שהולכות עם פאה, ולאלה שהולכות בגילוי הראש. והיה מבנות ביתו שהלכו, והוא אמר דברים נוראים שלא רוצה לחזור, שלא יגידו שאני מפחיד. והוא אמר את זה על משפחתו.
וגם הסטייפלר, זכר צדיק קדוש וברכה, שהיה אשכנזי. ואני לא אגיד מי מבני משפחתו הלכה גם כן כך, והוא אמר, ואם ממשפחתי אז היא לא תירש גיהנום? זאת אומרת, אין כיסוי על ידי היתרים שפרצו ופשטו ברחוב. מי שמעוגן בהלכה על פי ריבותיו והולך עם המטרה שההלכה אמרה, אז לא יפסיד כלום. כמו שאשכנזי שהוא לא אוכל קטניות בפסח, מקיים מנהג אבותיו, אף על פי שמותר מן הדין לאכול קטניות, אבל לא אסור, כיוון שריבותיו החמירו, אז הוא צריך לנהוג כך. והספרדים שנהגו לבדוק את האורז והקטניות 3 פעמים על ידי 3 נשים, אז זה מותר, כי מן הדין מותר, אבל כל אחד צריך לאחוז במנהג אבותיו, ואל תיטוש תורת אמך. אז לכן, מה שאומרים הרבנים הספרדים, על פי המסורת בידם, וגם בקהילות תימן, מעולם לא היה דבר כזה. יותר מזה, בתימן בגיל 3, בת כבר הייתה מכסת הראש, גם פנויה, לא רק נשואה. אבל מה? לצערנו הרב, פה אנשים מחכים אחד את השני, וכשרואים שזאת הולכת, תולים בה. אף על פי שהיא מקלקלת, אז לומדים ממנה, לא לומדים מה טובות, לומדים מה לא טובות. ואינם יודעות אנשים כמה מפסידות. אם היו יודעות כמה ברכה תמונה בכיסוי הראש, שהזוהר הקדוש אומר, אמר רבי חזקיה, תבוא מארה על האיש שמניח לאשתו להתראות משערות ראשה חוץ מכיפתה, והיא בתוך ביתה. כללה תבוא על בעל שמניח לאשתו להוציא קצת שערות מתחת לכיסוי ראש כיפתה בתוך ביתה, שהיא גורמת עניות בבית, טומאה בבית, ושבניה לא יהיו גדולים בדור. ואם היא הולכת בצניעות, גורמת עשירות, קדושה בבית, ושבניה יהיו גדולים בדור, כמו קמחית, שהייתה מכסה את שערות ראשה, ומעולם קורות ביתה לא ראו את שערות ראשה, וזכתה ל7 בנים כהנים גדולים בבית המקדש. על זה נאמר, אשתך כגפן פוריה בירכתי ביתך, בניך כשתילי זיתים סביב לשולחניך, הנה כי כן יבורך גבר ירא השם. אדם ירא השם זוכה לאישה צנועה, ואז הבנים שלהם יהיו מסביב לשולחן. לא אחד בהודו, אחד בתאילנד ואחד בג'הנום, אלא יהיו מסביב, מחוברים למשפחה, כמו זיתים. זית, העלים שלו לא נושרים, לא בקיץ ולא בחורף. הילדים שלכם לא ינשרו לכם מן הבית. לא תמצאו אותם אחר כך עם גויה, ויזמינו אתכם כאילו לברית. לא. אם יש יראת שמיים בצניעות, זה ערובה לשמירת הילדים לאורך ימים ושנים. אבל המתחברים להתבוללות, מסתכלים על אחרים, קורטים את עצמם מהאילן של היהדות, ומנתקים את עצמם מן השורש. לסיכום הדברים, אני אראה לכם עד היכן הדברים מגיעים. אני אראה לכם סרטון קצר, לא יאומן כי יסופר.